מה קורה ותודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני עושה סרטון שאני, האמת, טיפה אני חוששת לדבר על זה ולפתוח את זה. אני בטוחה שאני הולכת לקבל המון שאלות לגבי השרשרת, כי כל פעם שאני שמה אותה אני מקבלת המון שאלות, ותמיד אומרים לי, אשלי, אבל אין לך ילדה אחת, למה יש לך רק אחת? זאת שרשרת שאימא שלי הייתה עונדת עם... כאילו עם הילדה שלה, כי תמיד רצתה ילדה וקיבלה ילדה. בקיצור, הילדה על השרשרת זאת אני, ואני אוהבת לשים את זה כי זה מזכיר לי את עצמי שהייתי ילדה. אז כמו שבטח כבר הבנתם מהכותרת של הסרטון, הסרטון היום עלול להכניס אותי לקצת צרות. אבל אתם מכירים אותי, אני אומרת את הכל, אני מדברת אמת, אני אוהבת לשתף איתכם הכל, ולכן אמרתי שאני אהיה אמיצה ואני בכל זאת אעלה סרטון כזה. יש כל כך הרבה דברים שקורים מאחורי הקלעים של כל הערוץ היוטיוב הזה, שאני בטוחה שחלקכם קצת יש לכם איזשהו מושג של כמה פונים אליי וכמה מוצרים בעצם שולחים לי, אבל יכול להיות שלא כולם מודעים לזה, ואני רוצה באמת להגיד לכם ש... שולחים לי כל כך הרבה מוצרים ומציעים לי כל כך הרבה שיתופי פעולה מסחריים, ואתם רואים את הקמצוץ הכי קטן של הדברים שאני כן מסכימה לפרסם, או שאני כן מסכימה בכלל לעלות ולשתף, גם אם זה לא משהו בשיתוף פעולה מסחרי, כי אני מאוד מאוד דוגלת בזה שההמלצות שלי חייבות להישאר אותנטיות ואמינות. במשך השנים שאני עושה את הדבר הזה יוטיוב, הצטרפו משפיענים וכוכבי רשת בכמות אדירה מטורפת, וכולם באמת היום מפרסמים כל דבר, וזה הפך את כל הנושא הזה לקצת לא אמין, אני יודעת. ולכן גם כדי לשמר את הערכים שלי, אבל גם כ... מה שאני קוראת החלטה עסקית נכונה, אני לא מפרסמת דברים שאני לא מאמינה בהם. אני יודעת שאם אני אעשה דבר כזה, אני אפגע באמינות שלי, אני אפגע בזה שהקהל שלי גם ימשיך לצפות בי וימשיך להאמין לי, כי אם אני אפרסם כל דבר, אז באמת כל דבר הופך להיות לא אמין, לא? אז אני בוחרת באמת את מה שאני מפרסמת כל כך כל כך בקפדנות, ועלה לי הרעיון של לעשות סרטון כזה, באמת מתוך זה שכל הזמן שולחים לי מוצרים שאני אומרת לעצמי, אם הם היו קצת עוקבים אחריי, הם היו יודעים אפילו לא לשלוח לי את זה, כי אין סיכוי שאני אשתף את זה, אין סיכוי שאני אפרסם את זה, אין סיכוי שאני אוהב את זה. חשוב לי גם להגיד, כמובן, שהסרטון הזה לא בא לעשות שיימינג לשום מוצר או שום מותג, פשוט בא להראות לכם מוצרים שאשכרה שלחו לי, או שבאמת רצו שאני אפרסם, ופשוט לא הסכמתי. כל המהות בעצם לערוץ היוטיוב שלי, לפלטפורמה שלי, לבלוג שלי, למקום הזה שלי, זה כדי לתת לכם סקירות וחוות דעת אמיתיות על מוצרים. ואם אני משתפת חוויה פחות טובה, בין אם זאת חוויית קנייה פחות טובה, או בין אם זאת חוויה עם מוצר שאני פחות אהבתי, או שאני באופן אישי פחות ממליצה עליו, זה לא שיימינג. זאת אומרת, זה המלצה שלי או לא המלצה שלי. אז הדבר הראשון זה הקופסה המהממת הזו, שכבר הכל מבולגן בפנים, כי סופיה נכנסה לתוך הקופסה ושיחקה עם כל מה שבפנים. אבל בעצם החבילת יחץ המהממת הזו מחברת פילסברי. ואני לקחתי את פילסברי כאן באמת כדוגמה של משהו ששלחו לי, שאמרתי, "Oh my God, אם היו קצת עוקבים אחריי, היו יודעים לא לשלוח לי את זה, נכון?" כאן בעצם שלחו לי צ'וקולד צ'יפס, כל מיני צ'וקולד צ'יפס לבנים, שלחו לי סירופ בטעם מייפל, סירופ בטעם שוקולד. עכשיו, אני אגיד לכם למה אני בחיים לא אפרסם את זה, לא יעלה את זה וכולי. אני אגיד לכם מה, אני לקוחה אמיתית של פילסברי. תמיד יש לי בבית איזשהו קופסה של עוגת שוקולד להכנה מהירה של פילסברי, כי אני באמת חושבת שהמוצר כמוצר הוא נהדר, הוא מוצר טוב. אם אני צריכה באופן נורא נורא מהר להכין עוגה לגן או משהו כזה, זה סוגר לי את הפינה. באופן כללי זה גם מוצר טוב, כי הוא באמת באמת טעים. אבל למה אני בכל זאת קיבלתי את החבילת יחץ הזו ולא העליתי ולא שיתפתי ולא רציתי לפרסם? כי יש משהו בי שהשתנה בשנה האחרונה, אפשר להגיד שנתיים האחרונות, שבאמת אתם יודעים, אני נכנסתי לתוך אורך חיים הרבה יותר בריא, ואני רוצה לעודד אורך חיים בריא יותר. ולכן אני באופן אישי לא יעלה ואני לא אפרסם ואני לא אתן עידוד לצריכה של דברים לא בריאים, גם אם אני יש לי אותם בבית. סירופ בטעם מייפל זה לא מייפל אמיתי. אני גם חושבת שזה מחויבות אישית
אישית שאני גם לא כל הזמן אראה גם לקהל הצעיר וגם לקהל הפחות צעיר סוכר, סוכר, סוכר מעובד, מעובד, מעובד חומרים משמרים. זאת אומרת, לי יש באמת את הערכים שאני רוצה להעביר גם בפלטפורמות שלי, ואני החלטתי שבתור ערך אני רוצה לעודד לאורך חיים בריא יותר. נכון, לא תמיד הייתי ככה, פעם הייתי מעלה כל ג'אנק שאני אוהבת וכל גלידה וכל דבר שבעצם אני אוהבת לאכול, ואני הבנתי כמה שהתרבות הזאת שאני הייתי חלק ממנה היא הרסנית. ככל שאני מעלה יותר ויותר ויותר בפלטפורמה שלי, זה פשוט גורם לכם, לקהל שלי, לרצות את זה יותר ויותר ויותר, ואני מעדיפה להראות לכם דברים שהם מגרים וטעימים אבל עדיין בריאים. אז שוב, כמובן זה לא משהו נגד פילסברי, כי שוב, אני חושבת שכמוצר של משהו מתוק ומהיר הוא מוצר נפלא. עוד משהו שדומה אבל שונה, ושוב אני לוקחת את הספציפית את השמפויים האלה כדוגמה, אבל באמת שלחו לי מכל מותג אפשרי, שבדרך כלל מפוצצים ב-SLS. אני לא אוהבת לעודד צריכה של SLS, גם זה פחות טוב לשיער, גם זה פחות בריא באופן כללי לגוף, ואני תמיד מדברת על כמה שאנחנו צריכים להפחית את השימוש שלנו ב-SLS. SLS זה בעצם החומר המקציף, או מה שנקרא המלחים, סולפטים, סודיום לורל סולפייט, סודיום לורת סולפייט וכולי, כימיקלים שבעצם מקציפים את השמפויים. זה אותו חומר שגם יש לנו בתוך סבון כביסה, סבון כלים, יש את זה באמת בהכל. אבל מה שכן, ספציפית בשיער אני באמת כל כך לא ממליצה לזה, כי זה משהו שבאמת נורא נורא מייבש את השיער, פוגע בשיער. וכמעט בכל השמפויים לילדים שיש על המדף בפארמים יש את זה. אני קונה באמת שמפויים שהם עדינים יותר לצורך העניין לילדים שלי, או שאני משתמשת באמיקה, אתם יודעים את זה, שיש להם שמפו ללא SLS, או שאני קונה דרך iHerb דברים שהם באמת טבעיים יותר. אבל שוב, זה לא שאני חושבת שהשמפויים האלה הם רעים, זה לא ששולחים לי אותם וזה ישר נזרק לפח, לא, אני שומרת את כולם, כי כשנגמר לי ואני צריכה איזה פתרון מהר וזה, אז ויש לי שמפו בארון, סבבה, אני אשתמש בזה. אבל יש מבחינתי הבדל בין להיות צרכנית של מוצר ולהיות מודעת לזה שאולי זה פחות טוב לשיער של הבנות שלי, לבין להיות אחת שתשים את השם שלה, את החותמת שלי, את האישור שלי, שאני בעצם דובקת במוצר ומסכימה לפרסם אותו. אני לא אפרסם את זה, אני לא אעלה על זה סטורי, אני לא אתייג וכולי. ואני יכולה להגיד לכם שרק בשנה האחרונה קיבלתי משהו כמו 4 או 5 פניות לעשות באמת תמונות לאינסטגרם יחד עם הילדים שלי שהם חופפים ובתשלום כמובן, ואני סירבתי. אז אם ראיתם את הקמפיינים האלה רצים ברשת, אתם יכולים לדעת שכמובן גם פנו אליי ואני פשוט סירבתי. עכשיו חלילה אני גם לא רוצה שזה יישמע כאילו אני מעבירה ביקורת על אנשים אחרים שכאילו כן משתתפים בקמפיינים האלה, אני לא רוצה שזה יצא כאילו מתנשא, כאילו אני יותר טובה מהם, ממש לא. פשוט לא כולם מודעים לזה ש-SLS לצורך העניין זה חומר שהם לא רוצים לשים את השם שלהם על זה או לעמוד מאחורי זה. ספציפית זה תחום, תחום הטיפוח, זה תחום שאני מאוד מבינה בו, ולכן אני לא אשים את השם שלי על מרכיבים שאני יודעת ואני מודעת לזה שהם לא טובים, לא לי ולא לילדים. עוד דוגמה לזה לצורך העניין זה מוצרים לתינוק, שולחים לי מלא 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 משחות החתלה ודברים כאלה. במוצר הזה יש שמן מינרלי וכל מיני מרכיבים אחרים שבאמת לא הייתי רוצה לשים לסופיה על הגוף. אתם יכולים לראות שבאמת איפה אני כן לוקחת חלק בקמפיינים של מותגים שאני באמת אוהבת ומותגים שאני באמת נהנית לשים לילדים שלי, כמו מוסטלה וולדה וסבוקם. אז אם אנחנו מדברים על טיפוח, אני הולכת לראות לכם עוד מארז גם ששלחו לי, שבעצם גם כאן יודעים שיש לי הרבה קהל צעיר ושיש לי השפעה בתחום הטיפוח, ולכן פונים אליי שוב ושוב ושוב לעשות קמפיינים בנושא אקנה. גם יודעים שאני שיתפתי שהיה לי אקנה, ויודעים שאני כאילו מבינה באקנה, ולכן באמת פונים אליי, רוצים שאני אתן את השם שלי, את החותמת שלי על מוצרי אקנה, ושאני אעשה סרטונים ממומנים לאינסטגרם, ליוטיוב וכולי. שוב, זה סתם דוגמה של משהו ששלחו לי להתנסות, פה לא מדובר בקמפיין, אבל יש באמת כל כך הרבה כאלה שאפילו שואלים אותי מראש, את רוצה לקחת חלק בקמפיין, ואני יודעת מה המותג ומה המוצר, ואני אומרת להם לא, אין לכם אפילו מה לשלוח לי את המוצר, ולא
אני לא אקח חלק בקמפיין וזהו. ספציפית באקניל, אז יש כאן מוצרים שאני כן חושבת שהם מעולים, לצורך העניין הקרם הגנה, הקרם לחוט והגנה ליום SPF 30, אני חושבת שזה באמת מוצר נפלא לבנות שיש להם, או בנים שיש להם אקנה. אבל ספציפית הג'ל יבוש טיפולי נטול שומן, אני פשוט לא מאמינה בשיטות האלה של פעם קצת של ייבוש פיצונים, ולכן באמת הרבה פעמים שפונים אליי עם מוצרי אקנה שהם כאילו פשוטים יותר, אני פשוט לא רוצה לשים את השם שלי מאחוריהם, כי גם אם המוצרים הם לא גרועים, אני חושבת שיש פתרונות לאקנה הרבה יותר טובים. ולכן כשאני בוחרת לשים את השם שלי מאחורי מוצר טיפוח, אתם יכולים להיות בטוחים שאני בדקתי את המוצר הזה ואת המרכיבים, ובדקתי אותו בעצמי והכל, ושבאמת אני מוכנה לשים את השם שלי ואת ההמלצה שלי מאחורי המוצר. עוד משהו לצורך העניין ששלחו לי, ונורא נורא התרגשתי, גם שיתפתי את זה בערוץ שלי, שממש התרגשתי שלורה מרסייה הוסיף אותי לרשימת היחד שלהם, כי זה מותג בינלאומי ומוצרים יקרים ומוצרים שאני מאוד מאוד אוהבת באיפור, והם בעצם שלחו לי את כל הקיט הזה של הטיפוח שלהם. הרבה שאלו אותי, את יכולה בבקשה לעשות פולו-אפ ולהגיד לנו מה דעתך על הטיפוח של לורה מרסייה ששלחו לך? ובאמת לא אמרתי כלום, כי היה לי קצת לא נעים להגיד, אבל אני פשוט חושבת שאין פה איזשהו בשורה, אין פה משהו יוצא דופן או מיוחד שבאמת דורש ממני לבוא ולעשות פולו-אפ ולהגיד לכם כאילו כן אני ממליצה. גם מצד שני גם אין פה איזה שום דבר מספיק גרע או גרוע במרכאות בשביל שאני אבוא ואני אתן לזה גם ביקורת שלילית, כי באמת אלה מוצרים לא גרועים, זה לא המילה שהייתי משתמשת, פשוט אני חושבת שאין כאן בשורה. ובשביל לבוא ולהגיד כן יש עוד מותג טיפוח עם מוצרים מאוד בינוניים ממותג שהייתי מצפה כנראה קצת יותר וגם ממחירים לא זולים, מרגיש לי שאין לי מה לפרסם את זה, אין לי מה להעלות סקירה או ביקורת על משהו שהוא כאילו לא לפה ולא לפה, you know what I mean? באמת ניסיתי את כל המוצרים האלה במשך תקופה ו... זה פשוט לא נהניתי להשתמש בהם, הם כאילו לא עשו כלום. לא בא לי לבזבז את זמן המסך שלי איתכם על לדבר על מוצרים שפשוט לא כאלה מרגשים אותי. אני לפעמים מקבלת מוצרים ביחץ ואני אומרת ואני מנסה אותם והם פשוט כל כך אכזבה ש... אני לא מעלה, אני לא עושה איתם כלום. נגיד המוצרים האלה, זה דוגמה, זה הדיאודורנט on the go. אני פשוט נורא לא נהניתי להשתמש בזה. ניסיתי אותם. קודם כל אמרתי לעצמי, למה שאני אצטרך מגבון דיאודורנט on the go? אם יש דיאודורנט טוב, אז הוא פשוט טוב. שמים אותו בבוקר והוא מספיק טוב עד הערב. אבל אמרתי, אוקיי, יכול להיות שבכל זאת יש אנשים שצריכים טאצ'אפ של דיאודורנט, ובאמת ניסיתי את זה. גם לא אהבתי את הריח, גם לא אהבתי, זה כזה ירגיש כזה דביק כזה בבית צ'כי, פשוט נורא לא נהניתי מהחוויה, ולכן לא העליתי ולא שיתפתי. חבל לי ששולחים לי דברים מבלי לשאול אותי גם אם אני באמת רוצה אותם, זה גם בזבוז מבחינתי, זה גם לא טוב לאיכות הסביבה, גם כל הפקג'ינג שזה מגיע בדרך כלל. והרבה פעמים אני מוצאת את עצמי קצת שונה בנוף, שאני לא ישר אומרת כן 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 לכל דבר בחינם שמציעים לתת לי, כי אני בן אדם שאני מאוד מעריכה איכות ואני לא רוצה שהבית שלי יהיה מלא בזבל שגם אני לא נהנית להשתמש בזה, זה כאילו נראה לי כזה חבל. כן, אז זה הסרטון שלי להיום, מקווה מאוד שנהניתם להקשיב לה. I don't even know what this video was. אני אגיד לכם את האמת, זה פשוט נהיה קצת מפחיד בעידן של היום להעלות סרטון של דברים שאני לא ממליצה עליהם. זה באמת נהיה מפחיד, כי כאילו בסופו של דבר גם זה העבודה שלי, זה הפרנסה שלי, אני עובדת עם המותגים האלה. אבל מצד שני, באמת רציתי לבוא ולהראות לכם שעדיין יש את השיקולים שלי, אני לא מפרסמת כל דבר, ויותר חשוב מהכל, באמת יש לי עדיין את הערכים שלי, ואני חושבת, כאילו אם יש משהו, איזשהו מסר שאני רוצה שייצא מהסרטון הזה, זה שמצד אחד אני גם חושבת ש... המותגים ששולחים דברים ביחס למשפיענים ורוצים שיפרסמו אותם, הם גם צריכים קצת יותר לעקוב אחרי אותם משפיענים, כדי באמת לראות אם זה בכלל משתלב או קשור לתכנים או לסגנון החיים של אותו משפיען. וגם כן הייתי קוראת למשפיענים אחרים קצת יותר להתעמק או קצת יותר ללמוד או לחקור
על המוצרים שהם בעצם מפרסמים, ולחשוב לעצמם האם אלו ערכים שהם באמת רוצים לעמוד מאחוריהם. עכשיו אם כן, אז כן, הכל טוב, הכל נפלא, יש אנשים שלא יסכימו איתי, לא לגבי טיפוח וגם לא לגבי תזונה, ויגידו מה כל כך רע, כאילו שוקולד, ויש כאלה שיגידו אני לא כל כך רואה בזה משהו רע בלפרסם מוצרים שהם לא בריאים, כי אני לא אוכלת לא בריא, וכי אני חושבת שצריך גם ליהנות בחיים מסוכר וכאלה, והכל טוב. שוב, אני לא שופטת אף אחד, אני פשוט הייתי כן רוצה לראות שמשפיעים אחרים, משפיענים אחרים, אולי קצת יותר לומדים או חוקרים על המוצרים שהם מפרסמים. כי כשאני רואה אנשים עומדים מאחורי מוצר אקנה לצורך העניין, והם אומרים כן זה מעולה לאקנה וכו' וכו', ואותו משפיען לא מבין שום דבר על טיפוח או על אור, ובסופו של דבר המוצר הזה לא טוב לאקנה בגלל שיש בו מלא אלכוהול, או בגלל שיש בו שמן מינרלי, או בגלל שיש בו חמת שיע לצורך העניין, שחמת שיע זה מרכיב נהדר אבל לא לאקנה, כן הייתי מצפה שהמשפיען ידע קצת יותר על מה המוצר שהוא מפרסם, והאם המוצר הזה באמת יעיל או אפקטיבי. זהו. שיהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. Love you guys.